כן, אז כמו שכבר הבנתם, נעמי שכתבה כמה משירי הטבע היפים ביותר בעברית, אכן אהבה את הטבע מרחוק. לגבי ולס להגנת הצומח, כן? השיר שהיה לדגל בכל מה שקשור להגנה על פרחי הבר בארצנו, מסתבר שזה ממש לא קשור לטבע. פעם, לפני שנים, כששאל אותה המראיין יצחק שמעוני, האם היא חברה באגודה להגנת הטבע? ענתה לו נעמי ככה, החי מעניין אותי בשיר הזה, החי ולא הצומח. זה תמיד שישע אותי לראות פלקטים של פרחי בר מוגנים, וליד זה באותו עיתון כתבה על מעשים מגונים. והקונטרסט הזה בין הנערות הבלתי מוגנות לפרחים המוגנים היה מאוד בולט וקרא לי להגיב עליו, וזהו השיר. אז עכשיו אתם מבינים מה זה אומר, כל אחד עובר, חוטף, קולע לו זר. רוני דלומי, ולס להגנת הצומח. כבר פורחים נרקיסים בשמורות הטבע, מרבדים נפרסים בשפלת החוף, כלנית וחרקום אלף גון בצבע, וחוק שאומר כאן אסור לקטוף. רק עליי אין החוק משגיח, רק עליי איש אינו שומר. לו היו לי עלי גביע אז היה מצבי אחר. ציפורים נדירות כבר דוגרות בסלע, אילנות נדירים נשמרים לחוט, איילות נבהלות מסתכלות בשלט, בו כתוב בפירוש שאסור לצוד.